לפעמים אנחנו רואים יהודים שמתפללים ממש מהר, ואולי יש איזה מקום של שיפוט של... מה זה? מה הרים? לאן הם צריכים למהר? לאן ברוכים? איפה הכוונה? קרה פעם שאחרי זה מלובלין היה עם רב שמחה בונים מפשיסחה. ורב שמחה בונים היה ידוע בתור אחד שבאמת רץ עם התפילה, מתפלל די במהירות. אז אחרי זה שאל אותו, רב שמחה בונים, למה אתה רץ? למה אתה מהר כל כך בתפילות? אז רב שמחה בונים אמר ככה, הלג, אחרי זה קדוש, כשאני נמצא מול המילים של התפילה, ואני יודע איזה זכות עומד מולי שאני יכול לדבר דיבורים כאלו בפני בורא עולם, אני פשוט לא יכול לחכות ואני רץ עם כל מילה, כאילו זה ממתק הכי טעים שאני פשוט רוצה לבלוע. ולכן התפילה נראית יותר מהירה, אבל זה רק בא מרצון אז פשוט לחטוף כמה שיותר. ואילו אתה, אחרי זה הקדוש, אתה מתפלל ממש באיטיות, בגלל שאצלך כל מילה זה כמו גחלים בוערות כאש. ואי אפשר לבלוע משהו שהוא בוער כאש. אז משני הצדדים אנחנו רואים משני צידי הסיפור הזה, שלא משנה כמה זמן לוקח לך להתפלל, העיקר שהמילים יהיו אמיתיות, ושהחיבור יהיה חיבור אמיתי, ושהדבקות רק תימשך ותגדל ותצמח.